למרות שאנחנו ערב בהרכב קצת יותר מצומצם בדרך כלל, בשבילי תמיד פתיחה במעלה חמישה זו חגיגה. והפעם החגיגה נוסף גם נופך מוזיקלי. הפעם, כשאני באתי היום בצהריים לעבור על התערוכה ולראות שהכל מבוגן וכלום לא זז מהמקום, עברתי והסתכלתי ככה על הקאפות, ובראש שלי זמזמתי את השירים. עברתי ואמרתי, וואו, איזו חוויה. אני חוויתי את התערוכה היום באופן שאני מאמינה האורחים חווים אותה, ובאופן שונה מאופן שאני בדרך כלל חווה אמנות. בדרך כלל אני חווה אמנות בחלק הוויזואלי, אני חושבת, אני מרגישה. פעם כל פעם שראיתי את השם של העבודה, הסתכלתי על השיר בצורה שהאומן הקדיש, התחלתי לראות מה אני מזהה, מה אני לא מזהה, אז הזמתי את השיר בעבודה הבאה, עוד הייתי בשיר הקודם, חזרתי. נוסף משהו אחר, נופך אחר, התרגשות אחרת, אמנות אחרת. יש לנו כאן 26 אמנים שמציגים. 26 אמנים בטכניקות אחרות, שונות, מגוונות. כל פעם אני רואה אומן אחר ואומרת, יו, איך אהבתי את העבודות שראיתי? ואני אומרת לעצמי, ששלחת. לעצמי, אתם יכולים לחשוב שזה משהו בנאלי שאני אומרת לכולם. אני באמת, העבודות שמשתתפות, העבודות שנבחרו, זה עבודות שאני התרגשתי שראיתי ושמחתי שהן חלק מהתערוכה. יש לנו היום מרכב יותר מצומצם. אנחנו את עיקר הפתיחה נעשה לאו דווקא במילים, אלא באמת בסיור בתערוכה. אני בטוחה שגם לכם הזדמזמו השירים בראש, ואני מקווה שיהיו כאלה עם יותר אומץ וגם ישירו, ויהיה לנו ערב מקסים. תודה רבה לכל מי שטרח והגיע לכאן, גם לאורחים. תודה למלון על האירוח, יש לנו יופי של אירוח לאמנות הנפלאה. מלי, המון תודה, את תמיד שם, שומרת על האמנות שלנו, מייצגת את האומנים, על הכיבוד הנפלא, שיהיה לכולנו ערב קסום. עוד אותו אמנית בינה ברד, אחת העבודות עם הרבה עוצמה, אמנית שמציירת על שמן, עוד אימפרסיוניסטים, עוד תחושות. אנחנו רואים ששימוש בצבע הוא לא מדויק, הוא שימוש תחושתי, היא זורמת עם הצבע, היא עובדת עם השמן, אחיזה נכונה, הבנה טובה של צבע, תחושה טובה שגם לנו נותנת את הכוח, גם של הטבע, גם של הצבע ושל החלום שלה, של איך שהיא רואה את הירות הירוקים. והיא בחרה כי האדם עץ השדה. מלמדתי. עבודה נוספת שלה? פסטורלית יותר, רכה יותר. פסטורלית יותר, רכה, יותר קלה לנו, עם הרבה פחות עוצמות רגשיות מהעבודה הקודמת. איזה שיר? עבודה של שיר אחרת. בדרך הגדולה של אלתרמן. כאן התקדמנו, ויש לנו יצירה של שוש סילגי, יש לנו גם את היצירה וגם את האומנית. בואי, בואי. קודם כל השושי בחרה, זה קומבית הלך בארץ. בואו נשמע ממנה. זה בדיוק אמיתי שעשיתי. אני בעצם מצוירת פה. זו אני. זה בדיוק אמיתי שעשיתי. נראה נפלא. איפה טיילת? אני כבר לא זוכרת, אבל זה בארץ. עוד עבודת שמן טובה, הרבה תחושות, הרבה כוח, הרבה עוצמה. רואים את ההבנה שלה גם באנשים. תסתכלו בתנועות, זה אחד הדברים שאותי כבש בעבודה הזאת. כל אדם, אתם רואים את הבן אדם, אתם יודעים בדיוק מי זה, מעט קווים, יותר כתמי צבע, יותר מעביר לנו את הכוח של מה שהיא הרגישה ומה שהיא חוותה מהדמויות השם. כל אדם, אתם רואים, מי עמדת כתפיים, מי... אנחנו יודעים איזה סוג של אדם זה. אנחנו יכולים לאפיין טיפוסים שונים ממעט מאוד פרטים, לא צריך את כל פרטי פרטים, וקיבלנו טיפ של עבודה. נחמה בהר. אמנית מכפר עברדים, היא לא הגיעה. זאת תערוכה, זאת עבודה שלה שנקראת שמחה. היא גם השתתפה בתערוכת שמחה של גדולים מהחיים. נחמה, עיקר העבודות שלה בעיקר זה תחרות. יש לנו שם עוד תחרותים שלה שזה בדרך כלל. יחד עם זאתי, פה יש לנו עבודה אחרת של שמן על קנבס. עבודה מצוינת, נותנת לנו את התחושות לחלוטין מופשטת. אין פה צורות, אין פה כלום, אבל אנחנו רואים את הקטע של השמחה. כל אחד יכול לראות משהו אחר, מהקטע של הריקוד, מהקטע של...
כל חיוכים, כל אחד לאן שזה לוקח אותו. יש לנו כאן עבודות של דרור בן יעקב, שנתקע עם האוטו בדרך. אוי. כן, וקיבלתי אס-אמס קצת לפני שהתחלנו לצאת, שמשהו לא יכול לבוא. אני, עם דרור יש לו את העבודות תל אביב בלובי, אני מעדיפה להתעכב עליהן, יש פה תמונות ים נפלאות שלו. יש לנו כאן אבל תמונה של אורן חסון. אנחנו אחר כך נעצור ליד האחרות של חלקם. אני אפילו לא יודע איפה להתחיל. דוקטור אורן חסון, ביולוג. רואים את הטבע בעבודות שלו, בהבנה. אני באמת מצלם צילומי חוץ, ואני באמת מגיע כלומר, מלראות את הטבע, אנחנו דיברנו את זה, מלראות את הטבע, כי אני איש טבע במקור. ותמיד עסקתי בצילום, אבל רק בשנים האחרונות התחלתי לעסוק, בזמן האחרון ממש, התחלתי לעסוק יותר באומנות מאשר בצילום. וזה היה תוך כדי טיול, ועצרנו שם מעל כפר, איך זה נקרא? קדרים. והנוף פשוט, זאת אומרת, בשביל לצלם נוף, אני מכיר צילומי נוף, כי עשיתי את זה הרבה, זה מאמרים במסע אחר, זה לא אמנות, אבל זה צילומי נוף. חלק מהעניין. לצלם נוף, צלם נוף טוב, צריך להגיע למקום מסוים, בזמן נכון, עם האור המתאים, עם לפעמים העננות שיוצרת בחלקים מוארים, בחלקים חשוכים, וכן הלאה, וכן הלאה. במקרה הייתי בזמן הנכון, שם. אז עצרתי, ועם האור הנכון, ועצרתי וצילמתי קודם כל כמה צילומים, כדי להוציא את זה. נכון, אתה אני חייבת להוסיף על עבודתה. במינוס 3 בתל אביב ישנה תערוכה שנקראת דבר חדש באומנות. ואורן הרצה לנו בנושא של האבולוציה של האומנות. הייתה הרצאה מרתקת. אנחנו למדנו על בעלי חיים שהם אמנים. משהו שכל אחד, גם כשאני שמעתי מראש, אמרתי, אין דברים כאלה. הוא הביא סרטונים של ציפורים, שממש בונות מקדש, אני יכולה לקרוא לזה, נכון או לא? מאותר, מבעט קישוטים, רק בצבעים מסוימים, כאילו, אתם מסתכלים, כל ציפור משהו אחר. כל ציפור משהו אחר, זה היצירתיות, כי זה מה שהופך את זה, אם כבר, למשהו שהוא קרוב יותר לאמנות, ושכל זכר בונה סוכה, לקבוצה של סוכאים, וזה הסוכאי שבונה את הדבר הכי אקסטרווגנטי שיש מבין המשפחה הזאת של הציפורים. כל אחד, הוא מאתר את זה עם פרחים ועם פירות צבעוניים ועם כנפיים של חיפושיות וכל מיני דברים אחרים צבעוניים שהוא אוסף בשטח ומקשט את זה בדקורציה מסוימת ומקפיד שכל דבר יהיה בזווית הנכונה וכו'. וכל זכר, כל זכר עושה את זה אחרת, עם צבעים אחרים ועם פירות אחרים ועם כל דברים אחרים. ואיך הנקבות מצליחות לפי זה לבחור מה נכון ומה לא נכון, כנראה שגם לנקבות יש איזשהו חוש יצירתי כלשהו בעניין הזה. זה מרתק, זה באמת מרתק, זה באמת בגלל היצירתיות שיש את זה, הדבר הכי גדול לעניין עצמו. אז אתם רואים את האמירה Women's Touch? במקרה הזה לא, במקרה הזה לא. הן עומדות ומסתכלות. כן, כן, כן. יש דירים, יש גם מינים אחרים, גם הולכים ונכנסים לשם, יש מינים שבאים הנקבות, בחרות את הזכר, על סמך בניית הקן שלו. ואז הזכר בונה קן, הן מסתכלות אם זה מתאים או לא מתאים, ואז נכנסות לשם. פה זה לא, הן באות לקחת רק גנים מהזכר הזה. הן לא נשארות איתו, לוקחות את הכרומוזומים שלו ומסתכלות לבנות, לגדל ילדים לבד. אוקיי? אז זה משהו אחר. על סמך היצירה שלו. פמיניסטים. חברות. בכל אופן, מה שאני התכוונתי כאן לעבוד בצילומים שלי, זה כאן ועוד ארבעה בכניסה, זה לבוא עם איזושהי אמירה ירוקה, עם הכנרת של הייתי יכולה להמתיא חלום. אור מדהים היה לך שם. השנה היא קצת השתברה. היה לך אור מדהים לרגע הזה של הצילום. והדברים האחרים גם קשורים להבדל ולקונטרסט בין הטבע שאנחנו רוצים שיהיה, וצריך לדעת לסיים ולהסתכל, לבין הבטון שישנו, שהלכתי לצורך העניין הזה. עכשיו אנחנו רואים בעבודות שם את הבטון. הלכתי 50 מטר מהבית לצומת עם כל הבטון שיש שם. יש לי ידי, ליד זה גם לא מהצילומי טבע ליד זה, אבל 50 מטר הלכתי מהבית, צילמתי את כל הבטון הזה, בשביל להראות את הקונטרסט בין זה לבין דברים אחרים. תודה. זאב, אנחנו נשמח לשמוע ממך. טוב, זאת עבודה, היא חלק מסדרה לא ברורות. העבודה הזאת היא חלק מסדרה שאני עוסק ועסקתי בטעמי המקרא. במקרה קוראים לה משחק המלכים, בגלל הרקע שהוא כאילו משובד, זה כאילו שח, אבל מה שאנחנו רואים פה זה אוסף של סמלים שהם חלקם טעמי המקרא. למשל,
הטעם הזה נקרא סגולטה. ואצל האשכנזים הוא נקרא סגול. אצל עדות המזרח הוא נקרא סגולטה. לכן ציירתי את הטף. זה נקרא סוף פסוק. קו כזה מונח. רובנו, כאילו, לא מכירים את הצורה של טעמי המקרא, כי אנחנו לא דתיים, אני מניח. הדתיים אולי מכירים, אבל אני לא הכרתי, ועניין אותי לחקור את הנושא הזה. וזה בעצם קומפוזיציה, שלשלת, כל מיני שמות מוזרים של טעמים, קומפוזיציה שמבטאת את הרעיון, שבו נכיר את הסימנים של שהם בעצם חלק מהדת היהודית, שהיא שייכת לכולנו. כשאני הסתכלתי על היצירות שזאב שלח לי, הסתכלתי על המכלול, על כולם יחד, לאו דווקא רק על העבודה הזו, והן כשלעצמם נראו כמו קלפי משחק. הן כשלעצמם שיחקו איזה משחק ביניהן, ככה לי הייתה התחושה. שזה לא היה רק איזו עניין של משחקים. כל אחת מהן רואים את שיש הרבה יותר מוסתר וחבוי שאנחנו לא מבינים ממה שאנחנו מבינים בתמונה. שאני חושבת שזה אחד הדברים הקוסמים בתמונות שלו, שבמחשבות שלה אנחנו הולכים למקומות שהם לא ברורים. הם לא המקומות הטבעיים, הם לא משדרים לנו שום דבר צורני שיש לנו דרך דיאלוג רגיל שלנו יומיומי. הדיאלוג שלנו הוא אחר, הוא עם שפת סימנים, הוא עם צבעים, הוא עם רמזים, הוא משהו אחר לגמרי. וזה בדיוק מה שכל כך מיוחד ביצירות, שהדיאלוג בכלל לא משנה מה הוא עשה. הדיאלוג שלנו איתו הוא דיאלוג ברמה אחרת ומסוג שונה. זה נכון, כי מה שאני ראיתי מה שריתק אותי, זה המורכבות של זה. יש לך מסרים מאוד אינטליגנטים, מאוד מורכבים. נראים לי פסוקים ביותר. זה יוצא ככה בסופו של דבר. כאן יש לנו עבודה של ענת אמגדי, היא לא באה, היא גם כן מנהריה. יש לנו הרבה צפונים בתערוכה הזאת. פה הלכנו על נוף ילדות, חלומות, ילדות, ציור נאיבי, שימוש בצבעים שהוא מוכר ומחמם, והוא עבודה מקסימה ומלבבת. כאן יש הרבה עבודות, גם של שוש סילגי, גם של בילהה, גם ענת, איזושהי פינה קסומה. וגם של מוטי. אבל מוטי, אנחנו תכף נתייחס לעבודה אחרת שלך מהצד השני. כאן הייתי רוצה להתייחס, מיכל, אנחנו לשלח נתייחס בלובי, זו עוד עבודה של מיכל, עם הדמויות, אבל נורא רציתי את העבודה של אביבית, שהיא כאן. שזו פעם ראשונה שאת מציגה בתערוכה, נכון? הנה אביבית. בחורה צעירה, שכשהגיעו התמונות אמרתי, וואו, וראיתי את זו, ואני אמרתי, אני רוצה אותה בגדול, אני רוצה אותה שונה. וכשהגיעה למלון, הסתכלו ואמרו, איך את עולה את זה? כמה קטעים יש פה? אמרתי, אני תולה אותה פה. אמרו, אולי תשימו אותה במסדרונות. אמרתי, לא, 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 אני תולה אותה פה. והתגובות הנהדרות, כולם, גם מי שקשה לו איתה, היא מצוינת. גם אם היא חושפנית משהו, מה שמראה עד כדי כמה אנחנו צריכים כל כך מעט כדי להגיע למשהו איכותי. אנחנו ממש לא צריכים הרבה. פה מבול, משנה. קודם כל, העבודות של טל רנקוב, גם היא מהצפות, ליד נהריה, לא מנהריה עצמה. טל מתעסקת עם מנדלות, היא מתעסקת עם הרבה דברים דתיים, לא רק, יש פה עוד כמה ציורים שלה שלו. אחד הציורים המעניינים שלה זה הבראשית, שאני יכולה לגלות לכם סוד, שבמקור הם היו ארומים. ולצורך תלייה במלון, אמרתי לה, תראי, אני מאוד אוהבת את העבודות שלך ומאוד אוהבת את הבראשית שלך. אבל יש לנו כללים. אני לא ביקשתי שהיא תלביש, לא רציתי את העבודה, אמרתי, אני לא יכולה לקחת אותה. והיא לבישה אותם, ואני קיבלתי אותה במייל, והיא אומרת לי, לא אכפת לי, אני נהנית מזה גם, יש לה ערומים ולבושים, ועכשיו יש לנו זוג לבושים של אדם וחווה, שאני חייבת לומר על העניין הזה. יש הבדל בין גלריה לבין בית מלון. ההבדל הוא במחמה מישורים. במישור הראשון בגלריה אנחנו מציגים מה שאנחנו רוצים. ואני במינוס 3 בתל אביב, או בדניאל, או בכל גלריה אחרת, יכולה לשים את הדברים הכי נוקבים, הכי בעייתיים, שמי שלנו יש לו בעיה לראות, בעיה שלנו זה מקום פרטי של בעלי הגלריה, וזה בסדר. לעומת בית מלון, שבאים נופשים, ואנחנו מכבדים את הנופשים באשר הם, כדי לא לפגוע ברגשות. ואז נשאלת השאלה, אז למה להציג בבית מלון? למה לא להציג רק בגלריה? כן, אמירות מוחצנות מתאימות לגלריות. יחד עם זאת, כשאנשים באים לחופש, לחופשה, משהו בנשמה נפתח.
וכשמשהו נפתח בנשמה, גם באים עם יכולת קנייה, או אני צריך כסף לבזבוזים, מונחים שביום יום שאנחנו מסתובבים, גם אם אנחנו בגלריה, לא מגיעים לפינה הזו. וכשמגיעים לבית מלון, אנשים מסתכלים פתאום אחרת, הם לא חושבים על הבנק, הם במקום אחר. ומשם הבאות, זה אחד המקומות שמוכר. אמן. אמן. עובדתית. אבל זה נורא חשוב, זה ממש חשוב, זה אחת הסיבות שאני לא מוותרת על מישהו של בתי מלון, תיזהר על המצלמה, זה נורא יקר. וזה שלך. אני יודעת שכשאני אומרת, אני לא מוותרת על בתי מלון, כי אני יודעת שזה מאפשר לאומנים, מלבד מה שמאפשר להם, הגלריות, את האמירה הזאת, את הכל, פה יש אפשרות להגיע לקהל אחר, שהוא גם לא כולם מגיעים לגלריות, בהבנותיהם. נכון. יש פה עבודה מקסימה של מוטי פנחסי. אני לא יכולה לא להתייחס אליה, זו אחת העבודות שאני אוהבת, של העיר העתיקה. מוטי, תסביר על מה אתה עושה, אנחנו לא מפספסים את זה. איך הוא מצלם את עצמו ומסביר? נתתי תיקון לאורן. אני מגיע למקום, ואני מסתכל על ה-360 מעלות. במקרה הזה זה פחות מ-360, בדרך כלל זה 360 זה קצת יותר. אבל כאן לא צריך יותר מ-360, יותר מ-בערך 200. אני מגיע למקום, אני מסתכל מהצדדים, מסתכל על איזשהו אובייקט שאני רוצה שיהיה באמצע, ואובייקט אחר, שיהיה בשני הצדדים, כי זה 360, משם. ואני מגיע ואני מצלם טק, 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 במעגל, כאשר אני לא תמיד יודע, בדרך כלל אני לא יודע איך זה יצא בסוף. רק בסוף בבית אני מגיע, אני מחבר את התמונות, מחבר, מסדר, לפעמים גוזר הרבה, ואז זה בסוף יוצא. בדרך כלל אני אוהב את זה. זה 360 מעלות, זה משהו שבדרך כלל לא רואים. כשמסתכלים, חושבים שזה 180 מעלות. התמונות האחרות. תמונה מאוד רחבה, ותראו אותה בתמונות האחרות שלו, זה 360 מעלות. אני בעיקר אוהבת גם צבעוניות, שזה עושה לי את הטוב, בעיקר אני אוהבת נופים. כי גם נולדתי בטבריה, ושם הנוף הוא הדבר הדומיננטי. רוב הציורים שלי הם בנושא נוף. הרבה פעמים אנחנו רואים צילומים שמגיעים מחו"ל עם איכויות צבעים, שאנחנו רואים, אין דברים כאלה, מה זה הדבר הזה? ויש דברים כאלה. ובארץ איפה יש דברים כאלה? קודם כל אצל אילנה. יש עוז של צבע, יש חוזק, אלה לא כל הצבעים. אתם תראו גם שם יש להם ציורים של נופים כתומים וצהובים שהם קיימים. הם בדרך כלל 10 דקות ביממה, זמן מאוד מאוד קצר. ואילנה תופסת אותם, היא לא מחפשת את הריאליזם, היא מחפשת את הנקודה החמה, החזקה, את הצבעוניות העזה, את מה שמקפיץ לה את הנשמה. וכשאנחנו רואים את זה, אנחנו יודעים בדיוק על מה היא מדברת, על איזה דקות של שקיעה היא הגיעה אליהם. מהמקור הזה, כשאנחנו מסתכלים על עבודה באקריליק, שאני בהתחלה חשבתי זה אפילו שמן, זה נראה שזה עבודות באקריליק, עבודות מצוינות. תסתכלו גם פה, אתם רואים את הדקות שהיא צעירה. זה דקות ביממה, זה לא משהו שצויר לאורך היום, אחר הצהריים, שכל אחר הצהריים מתפרס. היא באמת עושה את הזמן עם השקעות, עם הבריכות, עם המגע של המים באור. תודה, אילנה. הנה עוד עבודה של מוטי, עוד אחת שאני מאוד אוהבת, של נחלון. יפהפיה. שם מאחור יש זה נמרוד, נכון? קלט נמרוד או חרמון? שם זה החרמון. החרמון. הלבן. הלבן זה חרמון. אבל פה תסתכלו איזה משחק עם העננים והכביש ומאוד יפה. אני יכולה לומר לכם ששמעון המאיר, מי שמכיר אותו, אחד הצלמים שאני מאוד מחזיקה ממנו, צלם הולוגרמה, צלם מוזיאלי שמגיע, הוא היה ב-3, והוא ראה את העבודות של מוטי, זה משהו אחר. את זה עוד לא עשיתי. נכון. מקסים. לאה ליכטנר, גם לא כאן היום.
נכון מעניין? אני הסתכלתי לציורים שלה ואמרתי, אני מכירה את האישה הזאת. את מכירה אותה מהציורים? אנחנו עשינו את הארוחה ביחד. עשיתם יחד ציורים. עשינו את הארוחה ביחד. אוקיי. עבודה שלנו. ראיתי את העבודה שלה, אמרתי, אני מכירה אותה. יש לך במינוס 3 גם? לא, אני הצגתי אותה בתערוכת שמחה, והיא הייתה בין אלה שנמכרו. בין אלה שנמכרו יש מיד. מאוד מעניין, הרבה צבע, הרבה העזה, היא לא ניסתה לשמור על, בדרך כלל, בהרבה פעמים, באבסטרקט, משתדרים לשמור על מרכז, על מאוד שיווי משקל מלא, פה היא הלכה ממש לקצוות בשיווי משקל שלה, נתנת, שמרה כמובן על משקל, אבל בסך הכל רואים עבודה מעניינת והעזה ויציאה מהמסגרת גם בתוך האבסטרקט. נכון? כאן יש עוד עבודות שלנו. שכשאורן דיבר על הבטון, על זה הוא דיבר. על זאת. הייתה לי ולאורן שיחה בנושא של הצו, עם הראש או בלי הראש, והוא אמר שבעיניו, עצם העניין שאין לו את כל הראש, זה מראה את הצעד, זה מראה את ה... מה שחסר פה זה הקפה של שיר. של לצעוד קדימה, לא לוותר, להמשיך ולצעוד, להמשיך ולצעוד, הקפה איננה. אבל זה הרעיון של החיבור ביחד, אימא. בעניין הקפות, כשאנחנו במלון, אנחנו עם אורחים, אנחנו עם אנשים, אנחנו עם ילדים, אנחנו חשופים. אחד הדברים שקורה זה הקפות. כל עוד זה רק הקפות, אני משלם את המחיר הזה בזאת. אנחנו משלמים כל פעם. חיבור זה פשוט אמור לתת משהו. תחזור הקפה, לא קרה כלום עם כמה ימים לא יותר. אגב, זה הצילום. מה? את לא מבינה מה זה הקפות. אגב, זה הצילום היחיד שנעשה עם הדיגיטלית הראשונה שלי, עם הצלמה כזאת קטנה, ואם יודעים לעשות את זה נכון, אפשר להוציא גם ממנה תמונה טובה. נכון. כאן יש לנו עבודות של חגית נביא, שאני מכירה אותה מסגנון אחר לגמרי. והיא התפתחה, והיא התקדמה, והיא עשתה... נחשפה לטכניקה אחרת, נכון? זה טכניקה אחרת או זה רק נושאים? גם וגם, נכון? יש לה פה גם עבודות של אבסטרקט, אחרות לגמרי, מאוד אהבתי, מאוד, גם כאן אנחנו רואים שילוב של חומר ושילוב של פשטות מקסימלית. היא בחרה להשתמש בחומרים הכי עשירים והכי נוצץ והכי עם כוח מול קווי מתאר נקיים, פשוטים, בסיסיים, עגולים ומחבקים, והתוצאה מקסימה. פשוט מקסים, אני מאוד אהבתי. זו עוד עבודות של טל רייקוב שראינו קודם עם המעגלות. לפני שאני אגיד, בואי נכנס. יש לנו עוד עבודות שלה פה בלובי. אין לי כל כך מה להגיד, אני פשוט... כשהרלי אמרה שעושים את הארוחת שירי מולדת, אני בדרך כלל קוראת, לא נותנת שמות לעבודות שלי, אני קוראת להם ללא כותרת, כי כל אחד יכול לראות בהם מה שהוא רוצה. ודווקא זה מאוד אתגר אותי, התקשרתי אליה ואמרתי לה, רלי, איך אני יודעת בכלל שמות לעבודות? והיא אמרה, בואי תנסי. באמת חיפשתי בגוגל והתחלתי לשיר בבית, ואנחנו מאוד אוהבים שירי ארץ ישראל, וככה הגעתי לכל עבודה, נתתי שם מיוחד. איזה שיר זה? סולם. זה של חווה אלברשטיין, זה לא סולם של מלאכים, יודעים כולם. את הסולם הזה הקימו בני אדם. את ההמשך אני לא זוכרת. זה הטכניקה. כן, הטכניקה שלי מעורבת בדרך כלל, והדמויות האלה עשויות מיסוד נייר. מיסוד נייר. אני עובדת מיסוד נייר, והמון חומר, אקריליק. המון הבנה של צבע, הבנה של חומר, שימוש מוצלח בשילוב של חומרים. מאוד יפה. של עבודות. אני אמרתי לה שכשהעבודות שלה הגיעו למלון, אני אמרתי, אני חייבת להתקשר עליה, אני היו כזו הפתעה מרוממת. מירה קרן, גם כן מהצפון, הכי צפון הרחוק, ליד ראש הנקרה. וואו. לגמרי. כן. עם אוטו. צפונים מגיעים לכל מקום. בגלל שהצפונים לא עצלנים, התל אביבים עצלנים. זה נכון. תערוכה בחו"ל, תערוכות קבוצתיות, מכל המינים. עכשיו אני תמיד
תמיד מחפשת דברים חדשים. זאת אומרת, אני עושה קבוצה של עבודות, לא קבוצה ענקית, והולכת הלאה. עכשיו פה, בעבודות האלה, זאת וזאת, ויש עוד תמונה גדולה מאחורנית, סגולה. הייתי באתגר של שני דברים. א', מצאתי איזו טכניקה, לדעתי, מעניינת באקריליק. עד אז לא עבדתי באקריליק בכלל, ומצאתי איזו טכניקה, לדעתי, מעניינת לעצמי. והאתגר השני היה לצייר טבע, נוף וכו', לאו דווקא בדיוק בצבעים מה שאנחנו קוראים רגילים. ולדוגמה, זה יכול להיות הציור שיש מאחורנית בסגול, שהוא נוף, זאת אומרת, רואים את הנוף, אבל הוא לא בהכרח חום וירוק וכו'. ויש לי סדרה שלמה של עבודות כאלה, אני חושבת שעשיתי בערך 20, פלוס מינוס הגדלים האלה, יש קצת יותר קטן. זהו, ועזבתי והלכתי הלאה. היום אני יותר אקווריליסטית, יש פה במלון גם ארבע עבודות שלי באקווריל, במקרה זה גם נופים. אני יותר ציירת של טבע ונופים, אבל חוטאת גם במופשט, בכל מיני ניסיונות אחרים, בטכניקות מעורבות. תמיד משהו מחפשת משהו חדש, משהו הלאה. עשיתי גם הרבה מנדלות. בבקשה? כן, מציירת כמעט מחומה. כמעט שני צבעים. זה היה, במקרה הזה, זה היה אתגר. לא ל... כמעט בכל הצבעים לפה, בצבעים לשם. תחושה באותו רגע לעבודה. לא משהו כל כך מתוכנן, את זה אני אעשה כך או את זה. את הנוף פחות או יותר כן. עכשיו, יש דברים שאני עושה לגמרי מבפנים, מתוך הנופים שצפיתי בהם וחוויתי אותם. תמונות שאני נעזרת בצילומים, רק שלי, לעולם לא מאיזה מגזין, זה יכול להיות רק מדהים. ואני אף פעם לא מעתיקה, כי לא מעניין אותי להעתיק, אלא, איך אומרים, להיעזר כאילו ישבתי בנוף. כי טכנית היום לא כל כך נוח לי, גם, איך אומרים, העיתים של היום לשבת באיזה מקום לבד ולצייר זה אחרת. אז זאת הייתה עבודה שלי. יש לי סטודיו קטן בחצר, נעים, עם המוזיקה שלי, איך אומרים, הבית השני שלי, נהדר. אני מציירת עם קבוצה, אקוורל, כבר לפחות 10 שנים אנחנו מציירים ללא מורה. היה לנו פעם מורה שנה אחת, קיבלנו כמה יסודות, כולנו אקווריליסטים. קבוצה מדהימה. זה לא אנשים שנפגשים כל יומיים לקפה ביחד, אבל כל שבוע יום שני, קודש קודשים. ומפרים אחד את השני, עושים ביקורת עבודות מאוד חמורה. לומדים כל שבוע משהו חדש, יש לנו מישהי שמקבלת את החוברות האחרונות מחו"ל באנגלית, והיא במקצועה מורה, היא גם יש לה השכלה אומנותית רחבה, אז תמיד מביאה לנו איזה משהו חדש. קפה ככה ב-10, עם איזה קיבוץ שכל שבוע מישהו מביא, ואחר כך מציירים איזה שעה וחצי שעתיים. אני רוצה להגיד לכם שזאת חוויה אדירה, רלי הייתה איתנו בקבוצה יום אחד. אני באתי לראות את הקבוצה ובאתי, הייתי אצלה בבית, הייתי את הסטודיו. אחי, התרשמתי מהזוגיות המדהימה שיש, זה פשוט מרגש. תודה רבה. מרגש, אין דברים כאלה. והבעל שלי הנחמד איפה? איפה הבעל הנחמד שלי? לא יודעת לאן הוא הלך. הנה, הוא שמה. הוא אומן גם בזכות עצמו, אבל הוא לא הביא לפה, הוא לא צייר. הוא עושה דברים מדהימים ממסמרים, מאבנים, פשוט דברים מדהימים. וזה שאנחנו שנינו משוגעים, זה מאוד עוזר לנו, כי אנחנו מכבדים כל אחד את הספייס של השני, ואם הוא יש לו ימים שהוא באטרף לאומנות, אני לוקחת את כל יתר הדברים, לא מבקשת עזרה ולא כלום. אבל הפוך גם. תמיד אנחנו תומכים אחד בשני. אני חושבת שזה מה שמשמר את הביחד שלנו. צריך לפנות לקיר כאן, שיעבוד עם מסמרים כל מיני... זה מדהים, הוא עושה, הוא מאנש, באלף, מאנש מסמרים, הוא עושה חסידים, הוא עושה מתפללת, הוא עושה זוג, זוג, כאילו זוג, הוא עושה דברים מדהימים, בכלום. כן. מעניש? אז אני מתנצלת. אז למדתי משהו חדש, זה כבר מברכי. גם אני למדתי. אז זהו, ומי שרוצה, כולם מוזמנים לבוא אלינו. אנחנו בצפון היפהפה, במושב לימן, ליד ראש הנקרה, בין אכזיב לראש הנקרה. היא שלחה תמונות, והיא לא השתתפה, וכן השתתפה, ולא השתתפה, ולא השתתפה, ובשניות סגרנו. תקשיב. יש לי כמה עבודות, אתם תראו כאן, תראו שם, אני, גם אני מאוד אוהבת את הסגולה. אני הגעתי לציור, לעולם הזה בכלל, לא במקרה, אני הייתי מאוד מאוד חולה. ושלחו אותי לצייר באקט של ריפוי. והלכתי לאיזה חוג, וסיפרתי עם צבעים, כל יום הייתי מצבעת עליי.
רואה שם משהו. אני לא אומרת לכם שאני ציירת, אבל אני באמת רוצה בזה עונג רב, ואני אומרת שאני יכולה על כל ציור לספר סיפור. וגם תוך כדי שאני עובדת, אני כבר מספרת את הסיפור לעצמי. וכל, באמת, כל ציור עם הצבעים שלו, עם מצב הרוח שלו, עם הסיפור שלו, וזהו. ותודה לרלי שהייתה סבלנית איתי, כי היא נורא נורא התלבטתי. אלה התחריטים שנחמה באר. כאן יש לנו אמנית שהיא לא הגיעה, היא גם מהצפון, היא מצורית, עוד עבודה שאני לא רואה, שמיכל בכוח, מאוד רואים את המפשט, רואים את הפיברטיבי ביחד, פשוט התפייפדה. יש פורמטים קצת יותר גדולים של השם, יש עוד. דפנה הרמוניה זמרת, היא גם מציירת. כן, אני נתקלתי לה בכמה תארים. זה עבודה שמתעסקת ממש מטעמי הילדות שלה. יש פה נקודות שלה שהתייחסו למי ומה היא, היא לקחה את השיר לפני. יש פה גם חתן קלה. נכון. צילומים של תל אביב. מהים. תמונות שכשמסתכלים אנחנו רואים תמונות של ניו יורק שמשדרים לנו כאלה, עם הרעיונות כזה, עם אנרגיה כזו, וזה תל אביב שלנו. מבט אחר שאנחנו כישראלים לא כל כך רואים את תל אביב ככה, תל אביב שלנו זה היומיומית שלנו. פתאום זה מה שהתיירים רואים ואוהבים. שבאים ואומרים, אין כמו תל אביב, מדברים על זה. יש לנו פה אמנית נוספת שנקראת ורד טרי. הוא לבד? אני כמה דקות אני איפה? אוי, איזה יום. ורד טרי. להגיד משהו? אני רוצה שאת תתחילי. נכון, וואי, איזה יופי? זה ציור. זה? זה ציור, זה לא ציור. למרות שאני משתמשת לפעמים בשפה צילומית ובמוטיבים צילומיים כמו עומק שדה, כמו הבזק על הדשה, כמו כל מיני דברים שאני מעתיקה מצלמים, ודרך אגב נשואה לצלם. אז יש לי דיבור עם מצלמה, אבל אני מציירת, ולפעמים אני מציירת ככה, אני מדברת כמו צלם, אני עושה זום אין, זום אאוט, אבל אני בהחלט ציירת. הציורים האלה הם פחות, דווקא פחות מאפיינים, אבל בציורים שלי, כי יש בהם ירוק כל כך הרבה, וזה כמעט אירופה. בציורים שלי אני יותר בז'י. מתעמתת, כן, עם זיכרונות ילדות ועם ישראליות, כפי שאני זוכרת אותה בתור תרבות, נטולת תרבות. תרבות כאילו מחוקה עד היסוד, כי צריך, כי יש כור היתוך ויש כל מיני דברים אחרים. כלומר, אין דברים אחרים, יש כור היתוך, ונמחק העבר, ואולי איזה עתיד יהיה מתישהו. ומה שזכור, מה שאני מנסה לצוץ זה איזה אור מיוחד ומבטיח שבכל זאת יש משהו בארץ הזאת שיש איזושהי הבטחה, שהחיים היו אז הבטחה ועכשיו, ופחות מאיימים. והם היו, והיה באור הבטחה, ואת האור המדויק הזה אני מחפשת בכל הציורים שלי. תמיד את האור עם ההבטחה שטוב כאן, שבסדר כאן,
שאפשר לבנות מדינה, נגיד. כל כך שירי מולדת. כן. לגמרי מולדת. אז זהו, אז את האור הזה אני מחפשת, ואני לא תמיד מצאתי אותו, ולכן אני עוד מציירת, אני חושבת. ונדמה לי שכל בן אדם יוצר, יש איזושהי אובססיה לחזור ולחפש ולחקור. ואולי בגלל זה אני עוד ממשיכה לחפש את האור ההוא. וגם לכל אחד יש איזה מנוע, והמנוע איפשהו כנראה שתול בילדות. לרוב האנשים היוצרים ששאלתי, זה איזשהו משהו שקשור לילדות שלהם. ולי יש איזה רגע מתוק כזה בילדות שאני מתרפקת עליו, ואני חושבת שגם לאנשים שלא יוצרים. אני גדלתי בירושלים שהייתה ירוקה, אז אני גרתי בין טרסות ובין צברים וכאלה, משהו נורא נורא ישראלי. סיימנו סיור, סיימנו איזשהו אירוע של פתיחה, אבל גם איזשהו מהלך של באמת שירי מולדת. וכמה ששירי מולדת הם מגוונים ויש להם כתבים אחרים, מוזיקה אחרת, תקופות אחרות. ככה גם כל התערוכה הזו היא מגוונת. משהו מאוד ישראלי, מאוד מצוין למולדת שלנו. לנו אולי ישראל, זה כאילו כיף. כאילו לא נורא. לא נורא, מותר לנו. תודה רבה שבאתם. מי שרוצה, אני רוצה לומר לכם, איפה עדיין את התערוכה מסתערת? כאן יש לכם מעלית, יש פה עד הקומה השביעית, לא שלוש ושבע, שם העבודה שלנו, אני חושבת שבשש. תעלו בשבע ותרדו קומה קומה, זה כלום, זה קל. לעלות במעלית שלנו. ולרדת, כן. ומקום נוסף, ליד הקפיטריה יש עוד מעלית, ושם יש שלוש קומות נוספות עם מעגלים. שם יש כמעט קומה שלך וקומה של ורד, ולך יש פה קומה שלמה. ולחבש בדרך לחדר אוכל או תמונות גם שלך, ולהגיד את התיאבור. זה מהמקומות שאנשים מקבלים. תודה. תודה למוסי.